אנחנו פה היום בגלל שבעצם גילינו להפתעתנו שלא כל התקציב שהובטח לנו למוזיאוני חיפה עובר אלינו, כסף שלגמרי שמחנו עליו, כסף שמגיע לנו, כסף שאיתו אנחנו מייצרים תרבות בעיר הזו, ובטח ובטח בימים כאלה זה כל כך חשוב לנו, והסכום שלא עובר אלינו הוא סכום מאוד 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 חשוב לנו, הוא סכום שבלעדיו יהיה לנו מאוד מאוד קשה להמשיך כמו שאנחנו ממשיכים עד עכשיו. העשייה שלנו היא עשייה ענקית בעיר, אנחנו עושים המון דברים והמון תערוכות, וכל מה שאנחנו רוצים זה בעצם לייצר ולהמשיך ולייצר תרבות בעיר הזו, ואנחנו רוצים את תמיכתה של העירייה, ואנחנו רוצים שיעלו לנו על שאלות ושנבין למה לא כל הסכום שהבטח לנו מעובר אלינו, וזו הסיבה שאנחנו פה היום, ואני מאוד מאוד מקווה שמה שאנחנו עושים פה היום יעזור לנו להמשיך להתנהל כמו שאנחנו מתנהלים עד עכשיו.